איך אתם מרגישות? מרגישות יותר טוב? כן. איך אתם מרגישות? בסדר. ומה הבקשה שלכם? רציתם לבקש בקשה מהצופים? להתפלל לאדלה. שיהיה בריאה. שאדם תהיה בריאה. אז אתם מרגישות יותר טוב? כן. וגם אתם מתפללות? שיהיה רפואה שלמה. ברוך השם, אנחנו בריאים ושלמים. אני ניצלתי, אתם רואים, אני נס גלוי של הקדוש ברוך הוא, השגחה פרטית, אני והבנות, אביגיל ונעמה, שגם הן בריאות ושלמות. יש לנו שרשרת של ניסים גלויים לאורך כל הדרך. אני מאמינה שבורא עולם ישלים גם את הניסיון הקטן הזה, באמת ניסיון קטן בשבילו. לסיים את את הניסיון הלא פשוט הזה שלנו שבו אנחנו נמצאים. אני עם כוחות מאוד מאוד גדולים, והיה חשוב לי מאוד להתראיין ולהעביר מסר מאוד גדול לעם ישראל, שאנחנו אמנם נמצאים בניסיון הפרטי האישי שלנו, אבל אני באמת לא לוקחת את זה למחוזות הקטנים האלה, שזה רק אני ובני משפחתי, אלא אני חושבת שאנחנו פה בניסיון מאוד מאוד גדול של עם שלם, של עם נהדר, של עם ישראל, אליו אנחנו משתייכים. שלא יגדירו את זה כתאונת דרכים, כי זה ממש לא תאונת דרכים. באו לרצוח אותנו, באו להרוג אותנו, לא זרקו לנו שם נוצות ופרחים ולא סוכריות. כוחות ההצלה לא האמינו בדקות הראשונות שהגיעו אליי שיש שם אנשים חיים, שאני חיה. אני צעקתי שאני חיה ותעזבו אותי, אני חיה, הכל בסדר, אל תטפלו בי, אני לא רוצה שום דבר. אני החזקתי את הראש של אדל לפתוח לה נתיב אוויר פתוח, באמת כולה דיממה וחרחרה לידי, ואני צעקתי רק לבורא עולם, שישמע אותי, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה שאני צועקת כרגע, באמת, כל הכוח שאני מאמינה שהוא שומע אותי, אני כל החיים שלי מאמינה בהשגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא כל הזמן איתי לאורך כל הדרך, אם זה בלימודים, אם זה בלידות, אם זה בזוגיות, אם זה בנתינה העצומה, שהוא נותן לי את הכוח לחזק גם אנשים שהם לא שומרי מצוות, לכל אדם, לכל נפש יהודי שנמצא בכל מקום בעולם, שיעשה את ההשתדלות הפרטית והאישית שלו למען אדל הקטנה. באמת משהו קטן, מעשה טוב, צדקה, עבודה על איזושהי מידה ככה שהיא מאוד לקויה אצלו, ככה מידת הכעס, מידת החסד, איזה מידת הרחמים כלפי מישהו, לעשות איזה צעד ופשוט להגיד לרפואת אדל בת אדווה, לרפואת אדל בת רפי. יעשה צעקה גדולה בשמיים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא אוהב, אנחנו הילדים שלו, והוא אוהב אותי, אני מאמינה שהוא אוהב אותי, הוא לא סתם השאיר אותי פה, כי הוא אוהב אותי. פשוט מאוד. אני בתור אמא, מאוד קשה לי, כי אתה רואה את הילד שלך, אתה רוצה לעשות למענו הכל. הקדוש ברוך הוא באמת נתן לי גם את האפשרות לפחות להחזיק לה את הראש, אני הייתי נקודה. המעט שיכולתי לעשות עשיתי למענה. אם הייתי יכולה גם לתת את החיים שלי בשבילה, הייתי נותנת את החיים שלי בשבילה. כי זו הילדה שלי, וכל אמא תעשה הכל למען הילדים שלה.